אז ככה, קודם כל, אני עכשיו אתחיל עם כמה, איזשהם, לא יודע, עם טריקים, כלים קטנים ככה להתמודד עם שאלות, עוד לא ממש ללמוד חומר. אני בעמוד 13, אתם יכולים לפתוח בעמוד 13, מדי פעם אגיד לכם לסגור, לפתוח, אני לא אוהב שהספר מסיח את הדעת. ואנחנו נסתכל על מה שנקרא מבנה חלוקה. מה? מבחני חלוקה. מבחני חלוקה, סליחה, דיסלקציה קלה. מבחני חלוקה. אפילו כתבתי לעצמי מבנה חלוקה. לא הייתי שם לב אף פעם. וזה בעצם אומר לי איך אני יודע שמספר מתחלק במשהו. אז בשתיים זה נורא קל. ספרת אחדות. זוגית. ספרת אחדות, אם היא 0, 2, 4, 6, סימן שהמספר הוא זוגי. מספר מתחלק בשלוש עם סכום הספרות מתחלק בשלוש. למשל המספר 2, 4, 6, 9, 2469. אם לחשב את זה עכשיו, אם זה מתחלק בשלוש זה סיפור. אבל אני רואה ש2 פלוס 4 פלוס 6 פלוס 9 זה 6 ועוד 6, 12 ועוד 9, 21. ומי שלא יודע ש21 מתחלק ב3, זה בסדר, זה יבוא 2 ועוד 1 זה 3. זה אומר שסכום הספרות של 2469 מתחלק ב3, ולכן כל המספר 2469 גם הוא מתחלק ב3. איך אני יודע שמספר מתחלק ב4? קודם כל, מספיק לבדוק את שתי הספרות הימניות. מה הכוונה? המספר, בוא נגיד 2464, לא צריך לבדוק את כל המספר, אלא רק לבדוק ששתי הספרות הימניות מתחלקות ב4. ואת זה אין טריק מיוחד, פשוט אם זה מתחלק בשתיים פעמיים. יש עוד דרך עם ספרות זוגיות, ספרות זוגיות, אני לא אוהב את הדרך הזאת. 64 חלקי 2 זה 32, 32 הוא זוגי, 32 הוא זוגי, מתחלק פעמיים ב2, לכן כל המספר 2464 מתחלק ב4. איך יודעים שמספר מתחלק ב5? מישהו יודע? ספרת אחדות 5 או 0. איך יודעים שמספר מתחלק ב6? אם הוא מתחלק ב3 וב2, מספר שמתחלק גם ב3 וגם ב2 מתחלק ב6. 7, יש שיטה, אני שוב לא אגנס אליי, סתם מסובכת, בואו נחסוך על הזיכרון שלכם קצת מקום. מספר מתחלק ב8, מספיק לבדוק 3 ספרות ימניות, אם זה מתחלק ב2 3 פעמים. רואים את הלוח? רואים? אני בכל מקרה אחליף. בכל מקרה אחליף. זה נקפח. זה שלי. 9. מספר מתחלק ב9 אם סכום הספרות מתחלק ב9. שימו לב, המספר 2469, סכום הספרות לא מתחלק ב9, מתחלק ב3, אבל לא ב9. לעומת זאת המספר 1872, אם אני אחבר את הספרות שלו, 1 ועוד 8 ועוד 7 ועוד 2, 9 ועוד 9, 18. מי שלא בטוח ש18 מתחלק ב2 וחבל, צריך להכיר את זה. 1 ועוד 8, 9. המספר מתחלק ב9.
אחרון, חביב, 10, טוב, 10, לא נתייחס ל-10, 10, ספרת, אחדות, 0, ולגבי 11, טריק נחמד. מספר מתחלק ב-11, לוקחים את הספרות ועושים פלוס מינוס לסירוגין. נגיד המספר 4884, שזה 444. כפול 11. מתחילים מהספרה הכי שמאלית ועושים מינוס, פלוס, מינוס, פלוס, מינוס, כמה שצריך. 4 מינוס 8 פלוס 8 מינוס 4 יוצא 0, תבדקו. יצא 0, נתחלק ב-11. בואו נעשה עוד דוגמה. 15 כפול 11, 165. מתחילים מהרווח הכי שמאלי ועושים מינוס, פלוס, פה זה נגמר. 1 מינוס 6 פלוס 5, תבדקו. 0. מספר שלא מתחלק ב-11 לא ייתן תוצאה 0. שאלות עד כאן? בעיקרון כל זה מופיע לכם בספר בעמוד 13, מי שרוצה להעתיק מוזמן, אבל זה בספר. דיברנו על איך יודעים שמספר מתחלק ב-11, בואו נראה טריק קטן איך מכפילים ב-11. אם אני רוצה להכפיל את המספר 2345, להכפיל אותו ב-11. 2345 כפול 11, כמובן שזה קצת ארוך, אני אקח דוגמא קצת יותר קצרה, אבל זה עובד על אותו עיקרון. 23 כפול 11, מה שעושים, לוקחים את ספרת העשרות, לוקחים את ספרת האחדות, באמצע רושמים את סכום הספרות, 2 ועוד 3, 5. 23 כפול 11, 253. מספרים תלת ספרתיים ויותר, אני לא חושב שתצטרכו לדעת, טריק הוא די דומה אבל נוותר. מספר דו ספרתי, עשרות, אחדות ובאמצע סכום שלהן. יכול להיות גם 78 כפול 11. תראו, פה זה טיפה טריקי. 7 הולך לפה, 8 הולך לפה, מה יהיה באמצע? לא יהיה 15. הסכום הוא 15. רק את האחדות ומוסיפים לו... אז נכון, האחדות, 7 ועוד 8 זה 15. אני לא ארשום באמצע 15 כי זה מספר אחר לגמרי. אני ארשום פה 5 ופה אני מוסיף 1. 78 כפול 11, 858. זה יפה, סימטרי. שאלות? אין שאלות. מעולה, ממשיכים.